ברוכים הבאים לתחרות מצטייני המחשוב. כאן עמית הררי ממלאם טים טיווי, אני מאוד נרגשת גם השנה לשדר לכם מטקס ה-IT Awards, תחרות מצטייני המחשוב השנתית של אנשים ומחשבים. בקרוב נפגוש כאן את כל הפרויקטים הטכנולוגיים המובילים של השנה בכל הקשור ל-Innovation, ל-Impact, למורכבות טכנולוגית והטמעה חכמה של הפתרונות השונים. גם השנה מלאם טים משותפה מרכזית בכ-20 פרויקטים ארציים גדולים, ביניהם הספרייה הלאומית, הכנסת לאומית, שירותי בריאות, עיריית רמת גן ועיריית ירושלים. ישארו איתי. שי, ברכות על השחייה בתור המנכ״ל המצטיין של השנה. איזה טיפ יש לך לתת לי? מקצוענות ודרך ארץ. ברגע שאתה עושה את זה, התוצאות מגיעות, הלקוחות שלנו מרוצים. קיבלנו ממנכ״ל הכנסת בקשה ליצירת מערכת מאוד מורכבת, ובעצם עלם התגייסו בצורה מלאה והביאו מערכת באמת ברמה מאוד מאוד גבוהה, בלוחות זמנים מאוד מאוד קצרים. ואנחנו מאוד מרוצים. המערכת הזאת בעצם הביאה אותנו למציאות חדשה של יכולת לראות את הנתונים בזמן אמת. הרבה רשויות אחרות וגם ארגונים פרטיים באים ללמוד מאיתנו. נוצרה בינינו לבין מלאם מערכת יחסים אישית ונוצרה מחויבות מדהימה. בעזרתה האדיבה של חברת מלאם שפיתחה את המערכת, הצלחנו להעלות את המערכת באמת בלילה אחד בלי שהתושבים או מישהו בעירייה הרגיש. אנחנו הכנסנו סטנדרטים של השוק העסקי אל תוך מוסד ציבורי. הרגשנו שיש לנו שותף אמיתי ש... נעים לעבוד איתו. מלא מערכות נתנו לנו את כל הגב הטכנולוגי ואפשרו לנו לממש את הפרויקט. אלכס, ספר לנו קצת על הפרויקט המדהים שעשיתם, חילקתם טאבלטים למפונים, ללוחמים בחזית. קודם כל, תקופה מאוד מרגשת. אני עובד הרבה שנים ולא זוכר שעבדנו במרץ כזאת, בגאיבה, ובאמת זו זכות מאוד גדולה להשתתף במהלך הזה. ה-DNA של מלאם נורא נורא בולט, גם מקצוענות, גם לשים את הלקוח במרכז, מה שאנחנו קוראים customer first. הלקוחות שלנו, הם השותפים שלנו, אנחנו רצים איתם. כל פעם להישג קטן שנותן ערך ולשמור על המטרה, לא להתפזר. זה מה שעוזר לנו להצליח. עד כאן 2024, אנחנו כבר עכשיו מתחילים לעבוד על הפרסים לשנה הבאה. נתראה.